תודה על המילים החמות. אז אני לא נולדתי בברלין, נולדתי בנאומבורג אנדרזל, אבל איך אומרים, בגיל 6 בברלין, אז זה השאיר את החותם, ובשנים האחרונות יש כל כך הרבה אנשים שמבקשים ממני טיול, אז במקום טיול אתם פה, וזהו, אז ככה. ההרצאות, אני צריכה להגיד, הן בנויות מאוד חופשי, זאת לא סדרה אקדמית, אני מרשה לעצמי היבטים שונים. אני רוצה להגיד לכם איך הגעתי לנושא הזה בין ברלין, בין מוסקבה ופריז. אני זוכרת שהייתי ילדה עומדת בתחנת הרכבת של צואולוגיה גארטן במרכז מערב ברלין, ואני רואה רכבת עוברת, כתוב מוסקבה, פארי נור, צפון פריז, ואז הרגשתי במרכז העולם. זאת אומרת, זה, איך אומרים, מוסקבה אז זה היה אויב, ופריז, אז זה היה משהו מוקסם. היום, איך אומרים, אני יכולה לבנות על הדבר הזה. הרצאות, תכף נראה איך אני מתארגנת פה, רק רגע, הנה, זה לא. אז הרקטור צדק, ברלין יותר קרוב לפריז מאשר למוסקבה. עכשיו פה אתם יכולים לראות את זה בצורה מאוד ברורה. מה המרחק? אז שיהיה לכם מושג, בין פריז מוסקבה 2490 קילומטר, פריז ברלין רק 880, ומוסקבה בערך כפול. אז זה השטח שלנו. עכשיו, מה שרציתי לעשות בהרצאה הראשונה, במקום להציג עכשיו את ברלין, גודל וזה, אמרתי, אני אנסה למצוא נקודות, דברים שיש בכל הערים האלה, ואנחנו נעשה איזו השוואה, לקחתי כל מיני נושאים. אז עכשיו נדבר על הערים. ברלין, הסמל של ברלין, הדוב, משום שפרשנות עממית לקחה את המילה ברל כדוב, ואז עשו, וגם חומרים היערות שם שהיו פעם, ואז שיפצו את זה בסמל של העיר. היום אנחנו יודעים שהמילה בר בשפה סלאבית, נו, זומף, תגידו לי עכשיו את המילה בביצה, ביצות היו הרבה, תודה. ומה שאנחנו היום בעצם מכירים, היו שני יישובים קטנים, יישובים, כפרי דייגים, אחד בשם קלן ואחד בשם ברלין, שמתי לכם את התאריכים, איחדו את המקומות האלה, וזה היה התחלה של מה שנקרא ברלין, זה הדגל של ברלין עם הצבעים של פרוסיה בעצם, אדום שחור לבן, בהחלט ציורי ביותר. עשיתי, היום יש לנו אפשרויות להסתכל בגוגל ארס על ברלין מלמעלה, ואז מתברר שבעצם כל הערים נראים אותו דבר, זאת אומרת, קשה מאוד פה באמת למצוא משהו מעניין, אבל ניסיתי. יותר ברור כשמסתכלים על מפה של ברלין ועל הרובעים, אז קודם כל עיר באמת גדולה מבחינת השטח, אנחנו עוד נשווה את הערים.
מה שתמיד היה, זאת אומרת, וזה היה לטובת העיר, אני עוד גדלתי בברלין אחרי החומה, ואז איך אומרים, אבל ידענו, יש איזה 40 קילומטר מצפון דרום, זאת אומרת, היה איזה מרחב, והיום, תראו, לא שזה ריבוע, אבל 45 קילומטר, 38 קילומטר, זאת עיר גדולה מאוד, 895 מטר מרובע, חסר לי פה השתיים. אבל מה ש, איך אומרים, צריך גם להכניס רק 70 קילומטר מהגבול הפולני היום. זאת אומרת, ברלין נמצאת באמת בצד המזרחי של גרמניה, ושוב היא הבירה. עכשיו פה צריך להגיד שברלין, בניגוד לפריז ולמוסקווה, באמת התחילה ככפר דייגים וכאיחוד של כפרים. זאת אומרת, כל הרובעים האלה, כל רובע היה פעם כפר קטן, ואני לא מכירה עוד עיר יחסית חשובה שהיא נותנת את אותו דבר. זאת אומרת, לכל היום רובע יש את המרכז משלו, וכולם מי שגר שם, כשהוא אומר אני הולך העירה, אז הוא מתכוון למרכז שלו. והיום בשנים האחרונות עשו איחוד של כמה רובעים, אבל מסיבות בירוקרטיות חיסכון, ויש פה שמות שמזכירים באמת כפרים. יש משהו אופייני גם לא רק לברלין ולסביבה, הרבה שמות הם גיאוגרפיים, הם ממוצא סלאבי, זאת אומרת ישבו שם הסורבים וסלאבים, והם נתנו את השם. אתם רואים למשל את המילה פנקו, או W בסוף, זאת סיומת סלאבית וכדומה. אני לא אכנס לבעיות של בלשנות, זאת לא המומחיות שלי, אבל אנחנו גם נדבר על שפה. אופייני לברלין ולסביבה, שיש הרבה מים, נחלים, יש את השפרה, אני עוד אציג אותה, יש אגמים רבים. זאת אומרת, פה כל האזור, רק כדי להראות, זה מרכז ברלין פה, ובסביבה יש הרבה אגמים מחוברים, חלקית הדברים מחוברים עם תעלות. זאת אומרת, עיר שאפשר להגיד שעל המים, ואני יכולה להגיד שזאת הייתה גם הצלה בתקופה שהייתה החומה והעיר הייתה סגורה, אז היו מקומות שיכולת להתרחץ ולשרות וליהנות ולא הרגשת את הצפיפות. אז זהו, עוד פעם, היום 12 רובעים, אבל בסך הכל 95 מרכזים קטנים בעיר עצמה, אני לא אכנס לפרטים, ואתם רואים 3.5 מיליון תושבים בשנים האחרונות. דיברתי על קלן, ברלין, רק שתבינו, הנה זה המרכז, הנהר שפרה, ואיחוד של שני כפרים שקיבלו צורה של עיר כבר עם ארמון ועם חומת מגן, אפשר להגיד, ואחר כך ההתיישבות מחוץ לחומות. זה הגרעין הקשה, זאת העיר העתיקה של ברלין המסורתית, וזה אני גם אדבר עוד בצורה מפורטת, יש לה
תחבורה ציבורית מאוד מפותחת, כמו לפריז וכמו למוסקבה, והבוקר שמעתי רדיו על הרכבת קלה בירושלים, אז שהיא עוד תהיה גם בתל אביב, אז אני לא מוסיפה. אז יש את הרשת של התחתית, מה שנקרא האובן, האונטרגרונדבן, ויש את הרשת של הרכבת פרברים, והיום הכל מאוחד ומאוד מאוד נוח לנוע. חיפשתי גם משהו, איך אומרים, לתפוס את העיר הגדולה הזאת בכמה תמונות, אז פה למטה מצאתי פנורמה ממרכז העיר מהמאה ה-19, אז רואים רק את רואים את זה כאילו מהגג של הארמון, רואים חלקים מהעיר המרכזית, ועל זה אנחנו גם נדבר, המגדלים שהם ציוני דרך, או מבט אחר לגמרי שהוא גם אופייני, רואים הרבה ירוק בברלין, בגלל המבנה המיוחד שלה. או מלמעלה, החשיבות של השפרה, ומה שהיה פעם גם אי, האי המוזיאונים, האי תחנות רכבת וכדומה, עיר גדולה מאוד. פריז, אז הסמל של פריז הרבה יותר היסטורי, הרבה יותר, איך אומרים, מורכב מסמלים ומטקסטים, גם עיר, איך אומרים, ברלין באמת תינוקת בהשוואה לערים ההיסטוריות, גם פריז הוותיקה שאנחנו עוד מכירים מהתקופה הרומית וכדומה, השמות, השם על שם תושבים גלים שקראו להם פריזי, וזה בהחלט שם שקצר ולעניין, וזהו. המיקום של פריז גם כן לא במרכז של צרפת אלא יותר בצפון. פריז עד לא מזמן באמת היה המרכז של צרפת, שהייתה נעולה צנטרליסטית לגמרי, שונה מברלין. זאת אומרת, את זה לא אמרתי, על יד ברלין, או התפיסה בגרמניה, שלכל אזור, כל מחוז בגרמניה, יש את הבירה שלו, ויש מוקדים כמו מינכן בבוואריה, או פרנקפורט בהסן, וכדומה. פריז תמיד הייתה הבירה, הכל יצא מפריז וחזר אל פריז. ורק שתבינו, ברלין פי שמונה יותר גדולה מפריז. טוב, גם אני לא ידעתי, טוב שהייתי צריכה להכין את ההרצאה, למדתי הרבה, אז תודה. וגם מבחינה, אתם רואים, מטר מרובע, קילומטר מרובע, אז ברלין ככה בגדול, וגם מבחינת האוכלוסייה, יותר קטנה, אבל ברור שזה מטעה. זאת אומרת, פה אנחנו מדברים על העיר עצמה, תכף נדבר על זה, זאת אומרת, בסביב פריז יש עוד, איך אומרים, הרבה יישובים ששייכים למרכז, אז פריז היא כן יותר גדולה בגדול. 20 רובעים, זאת אומרת, דומה לסטרוקטורה של ברלין, אבל פה יש באמת מרכז, והעיר צמחה בטבעות, כן? ולא כצירוף של נקודות. אז אתם רואים, גם פה רואים איזה מסה ירוקה מלמעלה, הכל אותו דבר. ותראו,
עכשיו אתם מבינים למה פריז כל כך חשובה. ה-75 זה המספר של האזור, שגם מספר של לוחיות מכוניות, אבל כל זה עוד הסביבה של פריז ששייכת גם כן בגדול לחוויה הזאת של מרכז של צרפת. צילום כזה, איך אומרים, אחד שמדבר על הכל, אז בלי מגדל אייפל לא הולך, ואני דווקא פה מראה את הכיוונים לבנייה החדשה, הפנורמה של פריז, או אתם יכולים פריז בלילה לראות את השדרות, את הבולוורים, יש הרבה אפשרויות להתבונן בעיר הזאת. ומוסקווה. אז הנה, מוסקווה, יש לנו גאוג הקדוש כסמל של העיר. אתם רואים ממש, איך אומרים, גם דתי וגם שמרני וגם, אבל מאוד ציורי. אוכלוסייה, תראו את המספרים. תחשבו, ברלין, 3.5, פריז, 2, לא, פריז עם הסביבה היותר גדולה, זאת אומרת, דבר בהחלט ענקי, גם פה מרכז העיר, והעיר התפתחה גם כן כלפי חוץ, זאת אומרת, מוסקווה דומה במרקם לפריז, פחות רובעים, אבל בהחלט גם כן מאורגן ככה, משום שעיר כזאת גדולה, היא צריכה מרכזים קטנים יותר. השם מוסקווה בא, השם של הנהר שעובר, ומוסקווה ריבר. הנה, יותר טופוגרפי, עם מזהים את המים, ירוקים, נקודות, אני גם על זה אדבר אחר כך בצורה מפורטת. ולאין פנורמה עם הקרמלין, או העיר היותר מודרנית, וזהו. עכשיו, מה שעשיתי, לקחתי כל מיני דברים. לקחתי את הנערים, אתם רואים? נערות, סליחה. אני עם הבנים. הסן, אז הנה היא מתחילה אי שם באלפים, ונשפכת לאטלנטיק, 776 קילומטר, זאת הסן. סיקאונה קראו לזה בגלית, אבל איך אומרים, זה רק קוריוז. וציירים אהבו לתאר אותה, פה בחרתי דווקא איזה קטע פסטורלי של הסן מהמאה ה-19. והספרי נראית אחרת לגמרי, היא מתחילה אי שם היום בצ'כיה, המילה היא סורבית, אני לא אבטא את זה עכשיו לא בצ'כית ולא בסורבית, אבל זאת השפרה שנשפכת להאפל, וההאפל מגיע לאלבה בסופו של דבר, ואנחנו מתחברים גם כן, יכולים להתחבר עם הים הצפוני. ובציור אחד של צייר, או בעצם ארכיטקט רומנטי, אז הנה השפרה בלילה עם הדייגים, בהחלט פיוטי ויפה. אתם רואים מה אני מנסה לעשות, אני מחפשת גם אומנות כדי להראות לכם דברים. תראו, אני לא מתייחסת פה עכשיו בפרטי פרטים, אני לוקחת את הדברים כאילוסטרציה, להמחיש את הנושא, וזאת השפרה שאנחנו יכולים לראות אותה באזורי תעשייה בברלין, אז היא לא שונה ממקומות האחרים. מוסקווה ריבר, איפה אתה מתחיל? 500 קילומטר. הנה, משהו יחסית
קטן, לא ארוך, והמבט על העיר. תראו, פעם, זאת אומרת, למה אני מתחילה עם הנערות? משום שבלי הנערות לא היו יישובים. זאת אומרת, הדייגים התיישבו שם משום שעם הסירות היו יכולים לנוע, ועד שלא המציאו את הרכבת, כן, בעצם יישוב בלי חיבור למים בקושי היה יכול להתקיים. זאת אומרת, לא יכול. ירושלים מחכה לים. עכשיו, שמסתכלים, שחושבים על שלושת הערים, או לפחות שחושבים על פריז, ואתה מחפש משהו שמסמל את פריז, אני בטוחה שרובכם היו אומרים, או, מגדל אייפל. זאת אומרת, הפך לאין סמל, איקונה של העיר, אז לקחתי את הנושא של המגדלים, והנה מגדל אייפל, שנבנה לכבוד תערוכת העולם 1889 על ידי התוכנן, על ידי המהנדס גוסטב אייפל, שהיה מומחה לעיבוד ברזל. הוא הקים קשרים, הוא עשה ממש, בנה תחנות רכבת בפריז, פירק או את החלקים והרכיב אותם בבודפשט, או הביא בתים לאפריקה, או גשרים לפורטוגל. מרתק ביותר מה הוא עשה. והקימו את המגדל גם כדי להפגין את היכולת הטכנולוגית של צרפת באותם שנים, אבל היה ברור שאחרי התערוכה יפרקו את המבנה, כמו שפירקו בניין אחר שהוקם לכבוד תערוכת עולם בלונדון ב-1851, ארמון הבדולח, הקריסטל פלס, שבנו בהייד פארק, גם כן קונסטרוקציה מודרנית, חדשנית, ברזל, זכוכית. היה ברור שאחרי התערוכה מפרקים, אחר כך הקימו מחדש, וזה נשרף, ושזה אין זכר. אותו דבר פה בפריז. מה פתאום שמשאירים כזאת מפלצת, כן? אחרי התערוכה היו ויכוחים רבים בציבור, ובעצם המבקרים, המתנגדים, הם, לא שהם צדקו, אבל היה להם, מה? יפה, טוב שאני לא שומעת, לא רוצה לשמוע מה ש... אני לא שומעת מה שאני לא רוצה לשמוע. אז תראו, מגדל אייפל, מה הוא עשה? פתאום אנשים ראו את העיר פריז מגובה, שעוד אף בן אדם לא ראה שום, לא, שאתה מטפס על האלפים, אבל אז אתה לא רואה יישוב מסביב, על איזה הר. זאת אומרת, התחושה ש... פתאום העיר המסורתית, המכובדת, עם הבתים הברוקים והכנסיות מימי הביניים, מתגמדת, ואתה רואה את זה רק מלמעלה, ובאמת, איך אומרים, שעולים למעלה, רואים גגות, ועוד לא נכנס לתודעה, בפריז לפחות הגגות מסודרים, בתל אביב ובסביבה, עוד לא יודעים בדיוק שרואים גם את הגגות מלמעלה, אז אני גם על זה צריך פעם לחשוב, להתחיל לסדר שם, או אומנות, לעשות גני פסלים או צמחים, ולא מה שאנשים אוספים על הגגות. אז הנה, השאירו את המגדל, והמגדל הפך לסמל
לדבר מסחרי, זאת אומרת, אני לא חושבת שיש תייר שחוזר בלי מגדל אייפל, אבל בכל מיני צורות, בזהב, עגילים, או אתם רואים מצויר, מדליון, דבר מסחרי ונוח מאוד. הגובה 324 מטר, ובהחלט היה אז, והרבה זמן עד האמצע, עד שנות ה-30, המבנה הכי גבוה בעולם. הנה, מצאתי לכם צילומים שמראים את ההקמה של מגדל אייפל, ומה שאתם היום לא יכולים לראות, המגדל היה מקושט קצת, זאת אומרת, כמו תחרה, קצת עשו אותו גם יפה, כשנערכה התערוכה הגדולה ב-1939, הורידו את כל הקיץ' הזה, ועשו את מגדל אייפל יותר מודרני, ואת זה מה שאנחנו היום רואים, אבל נראה לי שאנשים הסתכלו על הצמיחה הזאת, בטח בהתרגשות רבה. הנה, מסיור אייפל עומד שם אלגנטי, בטוח בעצמו, והמגדל היה תמיד המרכז של יריד התערוכות, הנה, תערוכת 1900, שהביאו מכל העולם, בנו כל מיני פביליונים מסביב, והוא גם אפשר להתבונן על הכל מלמעלה. עכשיו בברלין בנו בשנות ה-20 גם כן מגדל, זאת אומרת בשבילי הפונקטורם, מגדל רדיו היה לפחות כמו מגדל אייפל, רק חצי גובה, אבל גם זה היה מספיק שעלית למעלה ברוח, הרגשת כבר את התנועות, וזהו היה, נבנה כתחנת שידור לרדיו, שם למטה היה גם כן אזור של יריד של ביתנים, ומרכז לתקשורת, ושם באזור גם שידרו פעם ראשונה שידורי טלוויזיה, זאת אומרת, הקימו את הדבר הזה בעיקר לצרכים פרקטיים, פחות כסמל של עוצמה או התקדמות, ורק שתבינו, אני גדלתי פה, זאת אומרת, מסתכלים מהמגדל, פה מצאתי את הצילום הזה באינטרנט, אמרתי, אני אראה לכם. ודרך בית ספר, דרך הפארק, ושם בקצה, פה היה בית ספר עממי. אז שבאו אורחים לברלין, חובה עלית למעלה, הראית להם בגאווה את ברלין, אבל מה שאני גדלתי, אז ראית פה את הצד המערבי, לא את מרכז העיר, הרבה פחות מעניין מאשר מה שיכולת לראות בפריז, וגם הם עושים כל מיני ניסיונות היום עם תאורה, לא רק אצלנו הארובות של רידינג. ואת זה אני זוכרת, שחזרת לברלין, זאת אומרת, באוטוסטרדה, ואז הרגע שיכולת לזהות את הפונקטורם, אז ידעת, הנה הגעת, ואני לא צריכה להגיד לכם שבתקופה אחרי החומה, שהיית צריך לנסוע לפחות 300 קילומטר כדי לצאת מהאזור המזרח גרמני וכל הבדיקות ובדרך, אז הקלה גדולה שראית את הצ'ופצ'יק הזה של הפונקטורם, ופה מצאתי גלויה ישנה, זאת אומרת, זה בדיוק, זאת התמונה שאני זוכרת, הכל, שום דבר כבר לא קיים מזה פרט לפונקטורם.
עכשיו, הפונקטור עמד בשטח המערב גרמני, אחרי שמזרח גרמניה, שלטונות מזרח גרמניה, הקימו את החומה ב-1961, התחילה לאין תחרות, זאת אומרת, בין הערים ומזרח גרמניה, הם הקימו על, במרכז העיר, על מה שנקרא אלכסנדר פלאץ, כיכר אלכסנדר, הקימו עכשיו לא שידור רדיו, אלא מגדל טלוויזיה, תראו את הגובה, 375 מטר, כדי, זאת אומרת, המגדל הזו היה באמת סימן של היכולת, העוצמה המזרח גרמנית, זה שדברים אחרים היו חסרים, תראו את זה אנחנו יודעים, אבל זאת הייתה באמת משימה גדולה. הארכיטקט של המגדל טלוויזיה היה איש בשם הרמן הנצלמן, הייתי אומרת אדריכל צמרת של השלטון המזרחי. אני קראתי עליו, אומרים ככה, הוא היה צריך, הוא היה קצת נרדף בתקופה הנאצית, משום שהוא היה מה שנקרא הלב יוד. עכשיו, לא יכולתי לברר, עוד לא מצאתי תשובה לשאלה איזה חצי. זאת אומרת, ההנזלמן, אם זה הגרמני, האבא והאמא היהודיה, אני לא יודעת, אבל זה מה שמצאתי. אפשר להגיד, הוא עשה 7 ילדים עם אישה ממשפחה אצולה, אז הוא היה הכוכב, והוא כבר לפני הקמת החומה עשה להם תוכניות למגדל טלוויזיה, הנה מצאתי את המודל לזה, אבל ב-59 זה עוד לא, איך אומרים, עוד לא הייתה סיבה מספיק פוליטית כדי לבנות ולבצע, וגם את זה עכשיו מצאתי, חיפשתי קצת כדי לעשות את זה מעניין. הנזלמן הוא האיש שבנה את המבנים במה שנקרא השטלין עלה, זאת אומרת בבנייה בסגנון סטליניסטי, זה אומר קצת עם אלמנטים היסטוריים, ולזה צריך להגיד שהנצלמן עוד בשנות ה-30 בנה בסגנון, סגנון בינלאומי, סגנון באוהאוס מה שנקרא, זאת אומרת הוא בפורש עשה סוויץ' כדי להתאים את עצמו למשטר, וצילמו אותו פה מצד ימין עם הפועלים שלו, אתם רואים ככה, איך אומרים, מקים שכונה, שכונת מגורים מפוארת, ומצד הצילום הצבעוני, המראה מהסדרה הזאת, השטלין עלה, היום קוראים לזה קרל מרקס עלה, הרבה שינויים, אבל במקור זאת הייתה פרנקפורט העלה, למה? משם הגיעו לפרנקפורט במזרח, אז ועוד צילום יפה ב-52, הוא הנזלמן, שהוא כבר חבר באקדמיה לבנייה, הוא פרופסור והוא אחד מהבולטים, הוא בעצמו עוזר בבנייה, זאת אומרת, זאת תקופה שמזרח גרמניה, איך אומרים, כולם קומוניסטים, גם הנזלמן, שותפים לפרויקט ה... לאומי הזה. עכשיו, מה שקרה, ופה אני רוצה לדבר על, גם על ההומור הברלינאי. לברלינאים יש שמות, בעיקר למבנים, יש להם תמיד איזה כינוי שהוא קולע. עכשיו, מה הם שמו לב? שבתאורה מסוימת יכולת לראות על הפה, על החלק העליון, על הכדור שהוא עטוף במתכת, ושהחלונות האלה הם
המסעדה והתצפית, אתם רואים פה צלב? אתם רואים פה את הצלב, ואז כותבים פה הנקמה של האפיפיור, כן? מדינה אתאיסטית, וכל פעם רואים שם את הצלב, ואיך אומרים, עשו את הצחוק. וללא ספק, המגדל באלכסנדר פלאץ הוא היום הסימן הברור של ברלין ושל מרכז ברלין. ועכשיו חיפשתי במוסקבה, איך אומרים? עכשיו, תראו, לו היו בונים מה שאחד מהמהנדסים המבריקים של רוסיה ושל ברית המועצות היה מתכנן ב-1919, אז היינו מוצאים מגדל בצורת רשת בגובה של 350 מטר, כן? גם לשידור, מועד לשידור, אלגנטי, משהו יוצא מן הכלל, גם מבחינת צורה חדשני, אבל לא בנו את זה, אבל כן בנו משהו יותר צנוע, חצי גובה, 160 מטר, בין השנים 19 עד 22, תכף תראו, וזה, הדבר הזה עד היום עומד, המגדל רדיו שבמוסקבה. אני לא יכולה להגיד לכם בדיוק איפה זה ממוקם בעיר, אבל בוודאי לא במרכז, משום שאז היינו רואים את זה. תראו את השיטה, הוא עשה עוד הרבה עמודי חשמל בברית המועצות, מאוד מעניין השוקוף הזה. ועוד פרויקט שהיה צריך לקום במוסקבה, המונומנט לאינטרנציונל השלישי, מי שגר את הרעיון הוא ולדימיר טטלין, שהוא שייך לקבוצה של אומנים, אדריכלים, קונסטרוקטיביסטים, ככה אנחנו קוראים את הזרם המודרני של ארכיטקטים, אומנים, שמגויסים לחברה החדשה אחרי המהפכה. והנה גם כן קונסטרוקציה, זאת אומרת, הייתה צריכה להיות קונסטרוקציה מפלדה בצורת ספירלה, ובתוך זה, מה שפה אנחנו רואים פה, יחידות מזכוכית שהן למשדרים, לשדרנים, מרכז עיתונאים, זאת אומרת, לאין מגדל תעמולה, זה נראה יפה מאוד, ברור שמיד אנחנו חושבים גם על מגדל בבל, זאת אומרת, מה שאני לא חושבת שהם חשבו על קונוטציות כאלה לתנ"ך, אבל לפחות התחרות עם המגדל הכי גדול שהיה בעולם, והצורה הדינמית הזאת, הספירלה, כן, היא עוצר צורה של עוצמה, של קדמה, וזה היה צריך להיות המסר, וככה הפרויקט פורסם בגאווה רבה. מה שקרה, שאחרי מלחמת העולם הראשונה, לא במוסקבה, גם לא בברלין, ובטח גם לא בפריז, לא היו חומרים, לא היה פלדה, לא היה חומר ולא כסף, לבצע את הפנטזיות האלה, והם הצליחו לבנות מודל מעץ, חומרים, והציגו את זה, זאת אומרת, לא יצא לפועל, הרעיון הוא יפה. טוב, טטלין. אבל, תראו, עכשיו, התחרות הזאת, אפשר לעשות תחרות בעולם של מגדלי טלוויזיה. מזרח ברלין התחילו, מוסקבה, אוסטנקינו, מגדל אוסטנקינו, רק 540 מטר, כן?
אתם רואים בהחלט דבר מרשים, אבל כבר אין לזה את האפקט של מגדל אייפל, של סמל של העיר. והיום בונים מגדל רוסיה, וזה צריך לראות ככה, הדמיות של הבניין הגמור, אלה התמונות האחרונות שמצאתי. זאת אומרת, לשלושת הערים האלה יש מגדלים, יש מה להראות. חושבים על ברלין, אז גם על פריז, שערים. הנה, כל האירועים, השער הברנדנבורגי הוא בהחלט, הייתי אומרת, הוא הסמל. אומרים שער ברנדנבורג, אז יודעים שמדובר בברלין. פעם השער הזה באמת היה שער עיר, שער מכס, שפה היה הגבול של ברלין, ומאחורי זה התחיל כפר שהיום הוא רובע של ברלין, שרלוטנבורג, או קראו לזה ליצנבורג, בניין שההשראה באה מהארכיטקטורה הקלאסית, היוונית, מהפרופילאות באתונה. באותם שנים, 1788-91, האדריכל קרל גוטהלד לנגהנס יצר ספרים על העתיקות באתונה, עם דוגמאות, עם תכריתים, והרעיון של לבנות משהו שדומה לאתונה או הרשים. ולמעלה אתם רואים את הקוואדריגה, עגלה עם ארבעה סוסים, ולה יש סיפורים רבים. כל פעם שמישהו כבש את העיר, או לא כל פעם, פעם אחת נפוליאון בא, לקח אותה, הביא אותה לפריז, הגרמנים, הפרוסים, מנצחים את הצרפתים, 70 שנה מאוחר יותר, מביאים אותה חזרה, פעם אחת הפנים אלה בכיוון העיר ופעם החוצה, שיחקו איתה גם כן יפה מאוד. אז זה השער הברנדנבורגי, הנה הקוואדריגה. ומה שיפה, זאת אומרת, זה שאמרתי, בנו שער מהשראת אתונה, שם כינוי של ברלין זה שפרי אתן. זאת אומרת, אתונה, השפרי, בהרבה מובנים, את זה אני אציג לכם גם כן עוד. כשבנו, התחילו לבנות בצורה מסיבית בעיר, בנו בסגנון נאו-קלאסי, וזה נתן את הכינוי הזה, התחבר יפה מאוד. בדרך כלל מכירים את השער, והקוואדריגה היא גם כן מאוד ברורה, ואפשר לראות אותה מרחוק. לא מסתכלים כל כך על הפריז שהוא מתחת, והלוואי שאנחנו אומרים, היו, או זאת אומרת, הם לקחו את זה בחשבון, זה הפריז של השלום, האלגוריה של השלום. פה לפני, יש ההרמוניה, החברות והממלכתיות, זאת אומרת, הכל מסודר ויפה, בסגנון נאו-קלאסי. עכשיו, פה אני קצת, תסתכלו למטה איפה השער הזה עומד. אז מצאתי שער מוסקבה בסנט פטרסבורג. אז אני, איך אומרים, קצת מזייפת, ואתם רואים הרבה מאוחר יותר, אבל אותו רעיון של לבנות שער כמו ברומא, שערי ניצחון, פה מדובר בשער ניצחון. ומה שמעניין פה, השער כולו עשוי מברזל. ובשלב מסוים היו צריכים את זה לצרכים מלחמתיים, אז מה שרואים היום זה שחזור של השער. אז המוסקר
גייט, ולזכר המלחמות נגד הטורקים, רק קוריוז, רק רגע, אז כן מצאתי שער במוסקווה. ושער שהוא הרבה יותר היסטורי, הוא על הגבול של הכיכר האדומה, ופה רואים את המוזיאון של המאה ה-19, אז גם את השער הזה לאין שער על יד כנסייה, קפלה, שער עיר, פחות מרשים, משום זה לא עומד ככה בולט כמו השער הברנדנבורגי, אבל אני לא נותנת ציונים פה, זאת אומרת, אתם רואים בעיר אחד זה עובד, הנה השער על יד המוזיאון, בנוי בשיטה המסורתית, ומי לא מכיר את שער הניצחון בפריז, הארק דה טריומף, שהקמתו לקח זמן רב, זאת אומרת, ההתחלה הייתה עוד בתקופת נפוליון, כניצחון בקרבות של אוסטרליץ, אבל עד שהתחילו לבנות כבר לא היה נפוליון ולא זה, אבל בסוף המשיכו, וחנוכת המבנה ב-1833, אתם רואים עד כמה הצורה של הארק דה טריומף מושפע משער טיטוס ברומא, ברור עם סיפורים שונים וטקסטים, זה לא העתקה, זה שוב השראה מהארכיטקטורה הרומית, והיום הדבר הזה הוא המרכז של סדרה של סדרות, קוראים למקום הזה פלאס דה טואל, הכיכר של הכוכב, וכשמסתכלים מלמעלה באמת רואים את הצורות האלה, הנה שער הניצחון באמצע, והוא קיבל חשיבות בזה שהקבר של החייל האלמוני שם, אז כל ביקור ממלכתי מישהו מוביל לשם, ומצאתי פה צילום יפה שהקשת כל כך רחבה שב-1919 מטוס קטן עבר דרכו, אז אלה דברים שאני גיליתי לכבוד ההרצאות האלה. אבל במקום הזה תכננו כבר ב-1758 דבר כזה מוזר. שער בצורה של פיל, מה שאנחנו פה, זאת אומרת, זה מגדל, צורה של פיל, אנחנו רואים פה את החתך, זאת אומרת, אני לא יודעת, לא שמעתי על שארל ריבר קודם, אף פעם לא ראיתי את זה, אבל כשחיפשתי עכשיו חומר, עליתי על זה, רצו להקים, לבנות שם פיל, עם מגדל באמצע, עם חדרים, עם אולמות, אתם רואים אפילו אולמות תת-קרקעיים, ביסודות האלה, נראה לי שזה הרבה יותר מקורי מאשר שער טיטוס, שבסוף עשו סוג של שער טיטוס. אתם רואים לאן הפנטזיות עורכים. בסדר, אני באה לומר, כן. בסדר, אני מקבלת. ותראו, מה שמרשים בשער הניצחון בפריז, ובעיקר אלה העבודות הפיסוליות שנעשו שם, ואלה נעשו באמת רק אחרי תקופת נפוליון, הסמל של המרסייז, של ההימפתי, איך הוא נולד ואיך הוא סחב את האנשים מכל הסוגים, מכל הגילאים, להתגייס לקרבות אחר כך, להתגייס עם נפוליון ואחרים, והנה הבאתי, מצאתי את המקביל בציור, המחבר של ההמנון הזה, איך הוא שר את זה ומליף את האנשים,
אז הצייר צרפתי שגם כן לא הכרתי, איזידור פילץ, לא הכרתי, אבל נראה לי נחמד לראות איזו התלהבות. וההמנון הוא סוחב עד היום. עכשיו ערים, רחובות וכרים. דווקא מתחילה במוסקבה. חיפשתי. אז יש משהו, רחוב ראשי, אבל לא עד כדי כך פוץ כמו שמדברים על אונטר דן לינדן או על שאנז-אליזה, וזה היה בעצם דרך שחיבר את מוסקבה עם הסביבה. היום קראו לזה רחוב גורקי, טברסקיה, רחוב שזה אזור ברוסיה, והיום כל חיי מסחר ובילוי מתרחשים שם. אז הרחוב הזה קיים מאז המאה ה-14, והנה צילום מהמאה ה-19, אתם רואים בתים היסטוריציסטיים ישנים בקנה מידה, 1, 2, 3, 3, 4 קומות, זאת אומרת, אתם רואים שבמאה ה-19 מוסקבה יותר צנועה מאשר פריז ואפילו ברלין. זה הרחוב שהוא ארוך מאוד, אבל מה שאותי מעניין, אז פתאום גיליתי שאחד מהמבנים שאני תמיד מראה בשיעורים של האוונגרד הרוסי שדיברתי עליה, הקונסטרוקטיביסטים, שם עומד הבניין של איזווסטיה, של העיתון איזווסטיה, שנבנה בשנות ה-20 ו-27, בניין סגנון בינלאומי, אתם רואים, קובייתי, גג שטוח, הנה החלונות העגולים שכל כך אוהבים בתקופה, ואז אני שמחה שמצאתי אותו. מה הקושי? אתה לומד בספרים על ארכיטקטורה, אתה רואה צילום או רישום בספר, כתוב מוסקבה, שם של הבניין, ואין לך מושג איפה זה ממוקם בעיר, גם לא מראים לך בספרים איך הבתים על יד נראים, ועכשיו לפחות יש את האפשרות גם לחבר. ובאותו רחוב יש גם המרכזיה הטלגרפית, אני לא יודעת אם זה עדיין ככה בשימוש, אבל אתם רואים גם שם סגנון מודרני, קצת יותר שמרני, עם חזית סימטרית בעצם, אבל בהחלט עם חלונות גדולים מרשים ביותר, והרחוב הזה הוא, הכל הוא מודרניסטי, תקשורת ומסחר. וגם המוסד לנין ישנו, אבל נבנה בשנות ה-30 בסגנון הזה פחות סטליניסטי, נאו-קלאסי. תראו, עשו תחרות בין הארכיטקטים, ואת העבודה הזאת אני הכרתי גם מהספרות, ליאונידוב פינטז פה עבור לנין מבנה, זאת אומרת ספריית לנין, מוסד לנין, משהו פנטסטי שאולי, איך אומרים, עשה תחרות היום לליבסקינד או משהו מהסוג הזה. אתם רואים גורד שחקים וכדור מזכוכית, והנה האגפים השונים, בהחלט משהו מאוד מיוחד ויוצא דופן. אני הרבה פעמים שומעת את עצמי אומרת, הרוסים, האדריכלים האוונגרדים היו מאוד מאוד יצירתיים, רק הרבה מקרים מודל ועל הנייר, וזה לא בוצע, והטעם שסטלין ניצח. כשחושבים על פריז, מיד קופץ לנו שאנז-אליזה,
והנה כבר היינו בארק דה טריומף, וזאת השאנז אליזה, אחד, הייתי אומרת, השדרה הרחבה החשובה של פריז. מצאתי מפה ישנה מהמאה ה-18, אז דבר יחסית עוד צנוע, עם מה שמיוחד היה שהיו פה עצים. הנה, עוד ב-1890 זה נראה די פשוט, ברקע כבר רואים, ברור, 1890, את שער הניצחון, ופה כיכר הקונקורד, וכמה מקבילים לכרכרות, לרכיבה, לאנשים, וזה היה לעין קורזו עבור הפריזאים, וככה זה נראה היום מלמעלה, ויותר פנימה בעיר, גם פה המסחר והחנויות והרשת, אבל כבר פחות מעניין היום. ובברלין יש את אונטר דן לינדן, שדרה עם עצים במרכז העיר, מוביל אל הארמון ואיפה שהמוזיאונים. זאת אומרת, זה הרחוב הרפרזנטטיבי, ולאט לאט הרחוב חוזר גם, הוא מקבל עכשיו גם כן יותר ויותר חשיבות. בתקופת מזרח גרמניה זה התייבש שם. והנה אתם רואים מה שחשוב, צמוד לאונטר דן לינדן, שוכנים בניין אופרה, אוניברסיטה, זאת אומרת המוסדות החשובים של ברלין, שבפריז זה אחרת, זאת אומרת שאנז אליזה, אין את זה, שאנז אליזה אך ורק בעצם בידור ומסחר, ובברלין זה הציר התרבותי, מוביל אל המוזיאונים, זאת אומרת באמת חשוב ביותר. ועכשיו אנחנו יורדים מתחת, הפתים המציאו את הדבר הזה, זאת אומרת האנדרגראונד או הסאבווי הראשון נבנה באנגליה, והטיוב עשו תעלות וכבר באמצע המאה ה-19, אבל חומרים, המושג הזה של המטרו נולד בפריז לכבוד התערוכה העולמית הגדולה 1900, התחילו לחפור והקימו רשת שעוד כל הזמן מתפתחת של הרכבת התחתית. מה קראתי עכשיו? שיש 300 תחנות, כן? אז את זה לא כל כך מרגישים. הרשת של היום, תראו, זה רק כדי לעשות פה רושם, אבל אתם רואים, זה שזה מבצע טכנולוגי מאוד מסובך. תחשבו, לחפור מתחת העיר שכבר קיימת, הבתים שעומדים למעלה, אז בפריז ממש פתחו את הרחובות ובנו את התעלות האלה בשביל הרכבת התחתית. היו גם צריכים להתגבר על בעיות של הצנרת שכבר קיימת, וצריך לעבור מתחת הסן. זאת אומרת, זה נראה כל כך פשוט היום, אתה קונה כרטיס, אתה שם אותו, נכנס, נוסע, כל שתי דקות מטרו. הייתי עכשיו לא מזמן בקור, אז הייתי ברוב במטרו ולא ברחוב, כל כך קר היה. אז גם על זה צריך קצת לחשוב, זאת אומרת, היו יכולים לעשות את זה אך ורק כבר בתקופה שהיה פיתוח של כלים וכדומה. אז מצאתי באמת פה דבר, צילום ישן שמראה לנו את הדברים בצורה מיוחדת. דרך אגב, מה שמעניין, מי האיש המהנדס
שאחראי לבניית המטרו, זהו מהנדס בלגי בשם אמפן, קיבל אחר כך תואר ברון, נזלי, אבל מי יודע, אותו אמפן היה גם, היו לו זכויות על חשמליות, ובנה בכל העולם חשמליות, בין היתר בקהיר, והיה לו הרעיון לחבר נווה מדבר על יד קהיר עם החשמלית, ולעשות שם יישוב קטן או רובע, מי שמכיר את קהיר או שמה, הליופוליס, כן? וממש ככה, איך אומרים, אמפן היה נוצרי, אז במרכז ההליופוליס החדשה, לא העתיקה, בנו כנסייה, והחשמלית עושה את הסיבוב סביב הכנסייה וחוזרת לקהיר. זאת אומרת, לולאה כזאת. עכשיו, מה מעניין? אז האמפן הזה בנה לעצמו ארמון בתוך הליופוליס, והייתה לו פילגש וחיית יפה מאוד שם, והקימו בית מלון. גם הוא, יוזמה שלו, זאת אומרת, חברה מאוד חשובה. בית מלון עם 500 חדרים, זה היום המושב של מובארק, כן, זה שם הוא חי היום, זה בזכות מסיר אמפן, שזכה שם, זאת אומרת, תואר וכסף, כשהוא בנה את המטרו בפריז, ומה מיוחד במטרו הזאת, זאת אומרת, פרט לרשת והטכנולוגיה, היה פה שילוב, שיתפו אדריכל בשם אקטור גימר, שהוא אחד מהארכיטקטים המובילים בסגנון אדריכלי חדש, שצמח בסוף המאה ה-19 כתגובה לכל הציטטות ההיסטוריות לארכיטקטורה האקלקטית, סגנון חדש שמושפע מהצומח בטבע בעיקר, והנה אחד מה, אני חושבת, או יצירות מופת של הזרם הזה, שמה הוא עשה? תראו, בסך הכל, הכניסה למטרו זה בור ברחוב. אז הוא עיצב לעין גדר, פה יש מדרגות, גדר שלא ניפול בתוכו, בנה עיצב שער, שפה רואים את השלד, שלד זיהוי מטרופוליטן, שילב את זה בצורה מאוד מיוחדת, יחד עם פנסים, יש תאורה, זאת אומרת גם בערב אתה רואה את זה מרחוק, ובצד השני פה יש מקום לפרסומת מצד אחד, ומצד השני מפה של העיר פריז או של המטרו, גם כן עם תאורה, זאת אומרת משהו לגמרי שלם, ומעוצב באותו סגנון, לא כמו שזה בדרך כלל, אתה שם מבנה ואחר כך עוד שלט, זאת אומרת, עיצוב טוטלי, ומה שמיוחד פה, הכל נעשה ביציקת ברזל, ואחר כך צבוע קצת בירוק שיראה יותר יוקרתי, כמו קצת עם חלודה, לא, עם פטינה, מה שנקרא, ויש לו כמה גרסאות של התחתית הזאת של המטרו, אני אראה לכם פה כמה דוגמאות, חלק עוד קיים בפריז, זאת אומרת, שרדו בעיקר התחנות היותר פשוטות, אלה עם הגגות מזכוכית, אז רק מעטים שרדו, אבל מהר מאוד המבנים האלו, העיצוב הזה של המטרו,
הפך גם כן סימן היכר, ומאוד קל למצוא את התחנות האלה בזכות העיצובים. וזה הארט נובו פה, הוא לא רק חדש מבחינת הצורות, כן? שאין פה שום זכר למשהו היסטורי, אלא גם השימוש בחומרים חדישים, הברזל, זכוכית, ובסך הכל משרת, זאת אומרת, יש פה פונקציה מאוד ברורה, ונותנים לה תשובה בצורה מינימליסטית. הנה כמה פרטים, המרכה גם כן נראה כמו מהצומח, הנה ההתפצלות הזאת של ענפים, והכתב המיוחד שהוא גם כן נראה כאילו שהוא בא מהצומח, הנה בכל מיני מקומות בפריז אפשר עוד למצוא אותם. בברלין זה נראה אחרת, תראו, לזו ספק אפשר להסתכל על זה מרחוק ככה, קיימת תחרות כל הזמן בין הערים הגדולות באירופה או היום בין בעולם של ברלין או פריז, פריז מתחילה בדרך כלל ואז גם ברלין רוצה וגם למוסקבה אנחנו נגיע. בברלין עושים באותה תקופה שבונים בפריז את המטרו כבר ניסויים תת-קרקעיים, גילו עכשיו, או עכשיו זה נודע יותר לקהל הרחב, הייתה מנהרה בברלין, וסימנס, מפעל מנועים, הם הפעילו שם איזו רכבת ניסיונית. אני עוד פעם לא מבינה למה בירושלים לא לומדים, למדו מכל הערים האלה, לא יודעת. בסדר, נראה אתכם. עכשיו, פתחו את האובן, את האונטגרונדבן ב-1902 במרכז העיר. בברלין הבנייה היא הרבה יותר בעייתית. ברלין, אמרנו, ביצות, חול, אין שם יסודות, אין שם סלעים, אז הכל מאוד קשה עד היום. להתמודד עם מים ועם יציבות. תכף אתם תראו את הדוגמאות, והם מצאו סמל מאוד ברור, את ה-U הזה לקחו, בשביל מה צריך מטרופוליטן, עוד אונטרגרונדבן, את ה-U, על רקע כחול, כחול לבן, מאוד ברור, היום רואים אפילו את הקו, אז את זה מזהים מרחוק, וגם בברלין רשת של האובן רחבה מאוד, 200 קילומטר היום זה עוד יותר מפורט. אבל עכשיו אתם רואים פריז, אז גם בברלין עדיין באותה תקופה שבונים את זה, הסגנון אר נובו עוד קיים, בברלין קוראים לזה יוגנשטיל, כן, אבל המשמעות היא בעצם אותו דבר, סגנונית, השילוב הזה בין תאורה ושלט, וגדר ממש אפשר לראות שנתנו פה גרסה יותר גיאומטרית שמה שקרה בפריז, והאיש האדריכל שהיה אחראי הרבה שנים להקמת התחנות האלה היה דווקא שוודי בשם גרננדר, הנה תחנה מ-1904, וצילום מ-1908, אתם רואים יחסית נמוך, אין פה קשתות אלא קורות ישרות, ועל הכותרות לאין כותרות רואים עוד את הסגנון הארנובו, אבל זה נראה בסך הכל הרבה יותר גיאומטרי מאשר למשל בפריז, הנה כמה צילומים ישנים, עד היום יש עוד ספסלים כאלה נשארו חלקית, כשיודעים איך נראה
המודל הראשוני, אז מזהים את זה, וכל פעם, איך אומרים, משפצים, מתקנים, עושים חדש, יותר מודרני, ספסלים חדשים, אבל נשארו משנות ה-20, אז זה קצת אקספרסיוניסטי, אבל היו הוא מאוד בולט מרחוק. היו, אז היו בברלין, הם במוסקבה. וזה הדבר, איך אומרים, שמדברים מישהו ממוסקבה, אז ששומע את המילה מטרו, אז כולם מתלהבים, ואז אני רק ככה מסתכלת, ואני צריכה להגיד ששיניתי את הדעה שלי במשך השנים. הייתי במוסקבה ב-1970, באתי מברלין, אז אמרתי, זה שיא הקיץ' וזה, איך אומרים, אופייני למשטר טוטליטרי שרוצה לעשות, איך אומרים, לתת לעם שלו הרגשה של עושר, ואיך אומרים, במקום ללכת לאופרה, אז אתה הולך למטרו, קודם כל, עד שאתה מגיע, מי שהיה אי פעם במוסקבה או בארצות קומוניסטיות, 20 קילומטר מתחת האדמה, אתה בספיד לא נורמלי, יורד במדרגות נאות, אני לא יודעת מה עושים. זה לא אדמה, זה סלעים, זה קשה, ואני לא יודעת, למי שיש פחד גבהים, נכה, אמהות עם ילדים שלא התקרבו לשם. אבל במשך השנים התרככתי קצת, אז עכשיו אני כבר יכולה לדבר יותר חיובי על המטרו, אבל זה מבצע, זה דבר אדיר שהקימו משנות ה-30, בעצם כלי תחבורתי, אבל גם חשבו על זה שזה יהיה מקלט, ויש לזה הרבה קונוטציות, ואתם רואים את האם המטרו מפריז לקחו למוסקבה, אבל זה הדבר הזה. זאת אומרת, זה מדהים שמתחילים לחקור כל תחנה עם עיצוב שלה, והרבה פעמים הקישוט, התוכן של תחנת המטרו קשור לכיכר למעלה או לבניין שנגיד ציבורי, זאת אומרת, מתייחס לזה בכל מיני צורות. אתם רואים את ההבדל בין האובן הפונקציונלי בברלין, שאיך אומרים, מספק חלל, עמודים ישרים, קורות, אין שם פרט לפה קרמיקה קצת, שום השקעה מהסוג הזה. כל כמרונות, קשתות, תראו את הלוסטרה, אנחנו פה, תראו, זה נראה כמו אולם נשף בארמון, רק בפועל, אני חושבת ביום עוברים שם 20 מיליון אנשים. זאת אומרת, אני, איך אומרים, דוחפים אותך ואין לך אפילו זמן לנשום, וגם הכל נגיד איפה לצאת ואיך ההתמצאות, אז רק פה באינטרנט ובצילומים אפשר ככה ליהנות מהיופי ומהקישוטים, אבל זה מדהים. ואני חושבת, זאת אומרת, אני חילקתי את זה לסטודנטים שלי, היה לי קורס על שילוב בין אדריכלות ואומנות, והיו לי כמה דוברי רוסית, אמרתי, תעשו לי עבודות על תחנות מטרו, עוד לא הגענו רחוק, אני מניחה שהביאו לפה את האומנים הכי טובים, זאת אומרת, רואים רמה של גימור, של חומרים, השקעה, כספית אדירה כדי לבצע את כל האולמות האלה. אז אתה הולך על שיש ואתה רואה פסיפסים ואתה רואה ציורים ופיסול,
אני לא אכנס לפרטים, זה כלי, זה היה לפי דעתי אחד מהכלים התעמולתיים המוצלחים ביותר שהיו קיימים. תראו, הפועלים או מי ש... תראו, כולם נסעו למי היה אוטו או משהו כזה, זאת אומרת, זה הכלי התחבורתי, ואתה קיבלת, איך אומרים, מסרים גם אידיאולוגיים וגם את ההיסטוריה של המנהיגים. פה רואים את לנין בחדר עבודה שלו, בויטראז', איך אומרים, כאלה דברים אפשר למצוא בפראג, בקתדרלה, כן, או מבחינה מודרנית כזה. זאת אומרת, המטרו הזה הוא בו זמנית אולם אופרה, כנסייה, בניין המפלגה, מפגש חברתי, ומכל הסוגים. זאת אומרת, זה נתן גם עבודה לאומנים, וזה גם דבר חשוב מאוד, וכבוד, ותראו, אי אפשר להתעלם מזה. אז הנה בפסיפס, מיר שלום, כן, אז מצאתי למזלי פה מישהו הצטלם, אז פה יש לי קנה מידה בכל הצילומים האלה, בלי אנשים אתה אף פעם לא יודע מה באמת הגודל. ותראו ויטראז'ים כאלה, הפועל והפועלת, כן, הטרקטור שם ברקע. פה אפשר לעשות עוד הרבה עבודות מחקר מבחינת סמלים ומקורות השראה. ברור שהתרבות המערב אירופאית היא השפיעה פה על הרבה דברים. תראו, בפסיפס הייתי הפריחה יפנית, כן, של עץ דובדבן עם המטוסים הכי מודרניים של שנות ה-30, או תראו את הספורט, מטוסים על הקרמיקה. וזהו, זאת אני הראיתי לכם מעט מאוד רק כדי לתת את הטעם ולהראות לכם את מגוון הדברים. ועכשיו עוד קצת, יש לי עוד זמן עד הרגע שילמתם, צריך אפזיצן. עכשיו שחושבים על הערים הגדולות, אז חשבתי אני אראה לכם גם, אני אקח אתכם לטיול בפארק, שאלה הדברים שהם גם כל כך חשובים לגבי הערים הגדולות. אז בפריז בחרתי את ז'רדן דה לוקסמבור, הפארק שעל יד הארמון דה לוקסמבור, קצת מחוץ המרכז של העיר, מחוץ המרכז, וזהו פארק מסוגנן, מאוד צרפתי, שנולד בעצם עוד ברנסנס וקיבל פיתוח בברוק. והנה הארמון, הפארק שראיתם עם הציר הזה, והפארק הזה הוא בין היתר מוזיאון לפיסול. זאת אומרת, יש שם הרבה פסלים שהקימו במשך השנים, בעיקר במאה ה-19, ומצאתי דווקא משהו מעניין, שבמאה ה-19 שמו פה סביב המרכז של הפארק פסלים של נשים מפורסמות, שהן רובן מהאצולה, אבל לפחות זו תופעה מעניינת. לא היה לי מספיק זמן לחקור את זה, אולי זה גם לא חשוב, אבל התופעה היא מעניינת, שפתאום, לא פתאום, מביאים, מציגים את הנשים. אם שמתם לב בהיסטוריה, כן, עד המאה ה-19, רק במקומות קבורה אולי יש איזה פסל
של אישה, אבל לא עומדות ברחוב, והנה אז הבאתי ז'אן דה נבר, הציור שעל בסיס הציור הזה פסל, שגם כן לא מכירה, עשה את הפסל משייש, זאת אומרת זה כמו דמויות מהתיאטרון והתיאטרון ההיסטורי של צרפת. באותו פארק שמו גם במאה ה-19 פסל לכבוד הצייר הברוקי וטו, אנחנו נשמע עליו בהמשך של ההרצאות, דווקא בברלין, אהבו אותו, והנה וטו. אז תמיד ככה לוקחים פורטרט של מישהו ואחר כך הופכים אותו לפסל, זה הסוג של ציורים שוואטו עשה, צייר רוקוקו יפה, פארק לוקסמבור מלמעלה, ואתם רואים הצילומים, פתאום אני שמה לב, פעם בשלה, פעם בסתיו, פעם בקיץ, זאת אומרת, הפארקים האלה משתנים בהתאם לעונות. עכשיו שהייתי, הכל היה לבן, שום עלה על העצים, פריז ערומה בחורף. אז הנה הפארק דה לוקסמבור עם הפיסול, ומרי דה מדיצ'י, שהיא הייתה היוזמת של הפארק, אז היא הקימה שם מזרקה, זה עוד סגנון רנסנסי. וברלין, נגיד קצת אחרת, ממש על יד המרכז של ברלין, פארק ענקי, השם שלו טירגרטן, זאת אומרת פה היה אזור צייד של בית המלוכה, ובחלק של הטירגרטן באמת הקימו במאה ה-19 גן חיות, התחילו פשוט חומרים להציג אותם, אבל הדבר הזה ישנו, זה צילום עכשווי, הציר פה מתחיל השער הברנדנבורגי ואונטר דן לינדן ופארק גדול. למה אני מראה את זה? זה סוג אחר של פארק שהיום עומד פה עמוד הניצחון, עוד נשמע עליו גם כן, אבל מה שחשוב זה סוג אחר של פארק, וזה אחד מהפארקים הראשונים העממים שפתחו לקהל הרחב, כמו הסנטרל פארק בניו יורק, או זה דבר שמתרחש בעיקר במאה ה-19, שנותנים אפשרות לתושבים לטייל בפארק, ואתם רואים מבחינת תכנון צורה, פה לא מדובר בפארק מסוגנן צרפתי רנסנס ברוקי, אלא טיפוסי לפארק האנגלי שמושפע מאנגליה. המעצב הוא מאוד מפורסם, לפחות בגרמניה, פטר יוזף לנה, ואתם רואים, יש פה שבילים, דבר שיש פה המון הפתעות בתוך הפארק הזה, אתה לא יודע כבר מראש, שאתה מתחיל בציר הזה, אתה רואה שם איזה פסל בקצה, ארמון בקצה, אלא פיתולים, והפתעות ואיים וכדומה. אחד מהדברים הנחמדים, בתוך הפארק יש אי על שם ז'אן ז'אק רוסו, שזה דבר שמוצאים הרבה בפארקים האנגלים, הוא נפטר במאה ה-18, אבל מנציחים אותו בצורה כזאת, משום שרוסו הוא האיש שדיבר על החינוך החופשי, על הבן אדם החופשי, ופארק אנגלי הוא יותר מאשר רק תכנון או טבע, זה גם השקפת עולם של חופש, של רגש, אז ככה זה נראה היום, וזה מושפע, לא, ככה, זה המקור, זה הקבר שרוסו בצרפת בארמנוביל, ואז בכל, בעצם בכל פארק אנגלי אפשר לראות אי של רוסו לזכרו. אז הנה, ככה זה נראה בברלין. הנה, בחורף,
והנה שלכת. זהו, עכשיו אני כבר, תראו, עוד שנייה, עוד צריך מוסקבה. אז מצאתי גם כן פארק, שהוא היה פעם שטח של צייד, ופיתוח, גם פה רואים את ההשפעה הצרפתית של השבילים הרדיאליים, ושם יש גלגל ענק, תודה, ששייך היום לכל מקום. יש את זה, אני אתייחס מאוחר יותר. והנה הפארקים, חוויה של נוף לאנשים רבים. יש את הפארק גורקי על יד מוסקבה, וככה תלכו בשלום. נתראה בשבוע הבא.